חנוכה שמח, כתבה ריקי וקם. מסתובב סביבון בחדר את סיפור חג החנוכה, בא לספר. נס גדול היה פה, סביבוני אומר. יהודים מעטים נלחמנו, את היוונים הרבים ניצחנו. אור הנס, מאיר פנים ואבוקה, בחג החנוכה. אנטיוכוס היה שליט רע, שלט ביוונים ביד קרה, והוציא על היהודים גזרה ועוד גזרה. אסרו ללמוד תורה, אסרו לשמור שבת, אסרו ברית מילה לעוללים, ודרשו להשתחוות לאלילים. אך נס גדול היהו, כאשר הגיע מתתיהו, אבי המכבים. מתתיהו לא פחד מהיוונים הרבים. אמרו לו, אתה מתתיהו, הגדול מכולם, השתחווה אתה ראשון, ואחריך כל העם. מתתיהו סרב, גבו ליוונים סובב, וקרא לכל היהודים לא לפחד מהאויב. יהודים מעטים נלחמנו, את היוונים הרבים ניצחנו. אור הנס, מאיר פנים ואבוקה, בחג החנוכה.